20 שנה לפטירתו, גבעת ברנר, 20 באוגוסט 2012, חלקת הקבר. היחידי שבא עם חוצה של הפלמ"ח זה היה אני. אמרו לו כולם לבוא, גם לצחקי אמרו, בטח. אבל אנחנו לא שומעים כל כך טוב. הצעירים האלה מתעסקים איתנו. חברים, אני מבקש לתפוס בכוחות. אנחנו עובדים להתחיל לחבות טלפונים לילדים, כמו תמיד. כמה דקות אנחנו מתחילים. אני יכול לצלם אתכם, המפקדים? צלם, צלם. איזה, תסתובבי שאני אצלם אתכם? המפקדים? המפקדים תפוס מקום השני כבר? נצא. פה. הגיע לנו תפסו מקום. כן זוכרתי. לפטירתו של יצחק שדה, זיכרונו לברכה. יצחק לנדברג שדה נולד באוגוסט 1890 והלך לעולמו באוגוסט 1952. חלוץ, חוצב, לוחם ומהפכן. אמן, רע וחבר, מפקד ומחנך, אב, אדם. באנו היום לפקוד את קברו, לזכור את האיש ומורשתו. כאן בגבעת ברנר, מגדולי הקיבוצים בארץ, הנושא את שמו של המורה הגדול והמוכיח בשער, יוסף חיים ברנר, שהיה גם רבו של יצחק, כאן, במשק זה שהיווה את אחד הבסיסים הגדולים ביותר של ההגנה והפלמ"ח
במחתרת, כאן, על האדמה, במצא יצחק מנוחתו, ליד רעייתו האהובה, שוב נתקבצנו להתייחד עם זכרו. שירו של עמנואל הרוסי, ציון לימי גדוד העבודה בחייו של שדה. אלוף גרשון הכהן, מפקד גייס 446, בבקשה. מכובדיי הרבים, אלופים, משוררים, פלמחניקים, חברים לנשק של ימים מלאי הוד, את האלוף יצחק שדה לא יכולתי להכיר אישית, אבל משחר ילדותי שמעתי עליו רבות ודרכו השפיע עליי בכל צעדיי. לא די להיות גיבור מלחמה על מנת להשפיע ולהיות מקור השראה לנוער צעיר, ואלוף יצחק שדה בוודאי היה גיבור מלחמה, אבל הוא היה גם, כמו שהוזכר כאן, ספורטאי, אמן, חוצב, משורר, מנהיג לכולם, מורה, מחנך ואיש רעים, חלוץ בכל דרכיו, גם במחשבתו ותפיסתו, גם במעשיו. הראשון יחד עם וינגייט לזהות את הצורך ביציאה מהגדר, הראשון להבין שנדרש לעם ישראל בארץ ישראל ארגון צבאי של ממש,
וכך אמר בכנס מפקדים של ההגנה בראשית מאורעות 36. דרוש לנו צבא ולא רק שומרים. דרוש צבא ולא הגנה בתפקידי משטרה. צבא שאינו צמוד למקום מסוים. צבא שתפקידו לחפש את האויב ולתוקפו במקומות הימצאו, לתוקפו גם בבסיסיו, לפעול פעולה מקדימה. זו אכן מורשת ונר לרגלינו. הוא היה גם הראשון להבין ולנסח ולהקפיד על חשיבות סוגיית תור הנשק. בצורה הפשוטה קבע כי המטרה אינה מקדשת את האמצעים, ולא מתוך טהרנות תיאורטית, אלא מתוך הבנה שמא ניפול קורבן לאמצעים כשהם אינם מופעלים בהתחשבות הנאותה מתוך הסתכלות על ערכינו. הוא היה גם הראשון להבין ב-1948 שכאן לא שוב מאורעות. בפתק שהעביר לגלילי בישיבת מטה כללי במרץ, כשכל הדרכים כבר חסומות והמלחמה מתרחשת ברחבי הארץ, מי אני שאספר לכם, ושם הוא אומר, אולי נודה שהפעם זה לא שוב מאורעות, הפעם זאת מלחמה. ועוד דבר חשוב שלי אישית הוא מופת. כשהקימו את חטיבה 7, הוא ציפה שהוא יהיה מפקד חטיבה 7. זה היה מובן מאליו, הוא הקים את המשוריינים, פיקד על הבנייה שלהם, והיה מובן מאליו שהוא פנוי לקבל את הפיקוד על החטיבה, והוא לא קיבל את הפיקוד. התסכול ברור לכולנו. הוא קיבל פתק מגלילי, שלשלמה שמיר מח"ט 7 יש קשיים, לך תעזור לו. שאלתי את שלמה שמיר, שגם היה מפקד חשוב, האם הוא זוכר את זה? הוא אמר לי, כן, בוודאי. חזרנו מההתקפה הכושלת בלטרון, והוא חיכה לי באוהל בחולדה, ואמר, אני לרשותך. זאת בעיניי גדלות אדירה. אני שואל את עצמי, האם אדע, ואם אנחנו יודעים, לממש הרתמות כזאת לחובה. האופן שבו רתם עצמו לפיקוד על חטיבה 8, תחת פיקוד של חניכו, יגאל אלון, גם זאת דוגמה ומופת. אני יכול לשאול את עצמי על שורה של מפקדים שהיו מפקדיי, האם אני רואה מישהו מהם שאני יכול לפקד עליו ושהוא מציית לי ומקבל את סמכותי. אני לוקח את החובה הזאת גם לעצמי, לשאול את עצמי האם אני מוכן לעבוד תחת אדם שהיה צעיר ממני ולקבל את סמכותו. זאת דוגמה. בכל אלה ובדברים רבים אחרים הוא היה מופת, ימשיך להיות מופת לדורות. תהי נשמתו צרורה בצרור החיים. אני רוצה לציין שנמצאים איתנו גם קצחר, תת-אלוף מיקי גולדשטיין, ומח"ט 8, דהיום, חטיבה 8 היא נוסדה על ידי יצחק שדה, אלוף משנה ארז לברן. יצחק שדה, נוער שמע, מישהו אי שם מחזיק את מאזני חיינו בידיו, וכפות המאזניים עולות ויורדות, יורדות ועולות. על הכף האחת, שואת ישראל, תקומת ישראל ומלחמת ישראל. ועל הכף השנייה, תככי מסחר ופוליטיקה, והתככים משקלם כבד מאוד. נוער סחור, בבוא השעה, השלך עצמך על כף המאזניים. השלך עצמך בכוח ובאומץ. זה יכריע. המאזן ישתנה. נוער שמע. ועוד מדבריו, למדנו לדעת את הקשר בין הצדק לבין הניצחון, קשר ישר וממשי, באשר צדק הוא גם כוח, כי עבור עניין צודק לוחמים אחרת, צדקת העניין מזעיקה את כל כוחותיו הנפשיים של האדם, והכוח הנפשי
יש והוא מתגלם גם בכוח הפיזי. נשק טהור של אדם צודק הוא נשק מסוכן ויעיל מאוד. ימי הנודדת והפוש, ביסודו של שדה, ימי היציאה מן הגדר, ימי הטנדר הנוסע. הדרך כה רחוק רחוק ומסתרע, מנהל אין חרוד הרחק עד הירח. הנה הלילה כבר ירד על הקיבוץ, רק אור הכוכבים מאיר רומז בחוץ. שחור הלילה כבר ירד על הכנרת, כך הוא נינה איתכם החי אני אומרת. סעו נינה איתכם אתם הבחורים, סעו נינה איתכם עבר להרים. והם אומרים אליי, עלי כי את יפה כו, כי בשבילך ניסע מסדום וגת לעכו, כי בשבילך ניסע כולם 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 גם למקום שעוד איננו בעולם. הטנדר נוסע, הטנדר פורט מסדות ים המלח עד אין המפרט. הלילה לילה שיר לי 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 בינו רחב וצעיר לי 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 לי. היי, עם אש מלפנינו, עם אש מאחור, הטנדר עלה תעצור. אחד הבטיח חתונה מאין כמוה, אחד הבטיח לי ארמון על הגלבוע, אחד אמר לי אהבתיך מאוד רחל, ליבי אלייך כמו טנדר מתגלגל. אחד שחר אמר אמנם לי יש רק פיתה, אבל אוהב אותך מאז עד חניתה. ורק בחור אחד שתק מבין כולם, ואת פניו עוד לא ראיתי מעולם. והוא עמד לו שם נושא חיצים בקשת, ואין אותו בלבד הייתי מבקשת. אך הוא שתק אליי כצל בנהרים, והוא היה יפה מכל הבחורים. הטנדר נוסע, הטנדר פורט בשדות ים המלח עד עין המפרט. אני מזמין עכשיו את האלוף מילואים שלמה גזית, לוחם פלמ"ח, ראש אמ"ן לשעבר, יושב ראש העמותה להענקת הפרס על שם יצחק שדה לספרות צבאית. בבקשה. כפי שכבר שמעתם, אני כאן על תקן יושב ראש העמותה לחלוקת פרס יצחק שדה לספרות צבאית. ונדמה לי שהעמותה הזו, התחרות המעודדת כתיבה צבאית, מחקר צבאי, זיכרונות צבאיים, תחרות שהחלה ביוזמה משותפת של תורם יהודי משוויצריה,
הפרסי לשעבר ז'ק מפר, יחד עם יגאל אלון, לפני 40 שנה, התחרות הזו מנציחה לא רק את שמו של יצחק, אלא אולי את הדבר החשוב ביותר, את טיפוח החשיבה הצבאית. מרגש לראות כאן ציבור נאספים ליד הקבר, לראות רבים כל כך שבאו לזכור ולהזכיר אדם שהלך לעולמו לפני 60 שנה. אני רואה בכך, דומני, גם ביטוי של געגועים. געגועים לתקופה אחרת, וכמובן געגועים לאיש ולמשנתו. משנה שהיא ראויה ונכונה היום, אולי לא פחות מאז. ב-65 השנים שחלפו מאז מלחמת העצמאות, אנחנו חוזרים ושואלים את עצמנו, כיצד הצליח יישוב קטן, יישוב שמנה קצת למעלה מ-600 אלף נפש, לנצח במלחמה ניצחון מוחץ, להכריע אוכלוסייה ערבית כפולה מאיתנו, ואחר כך להכריע את חילות המשלוח של 5 צבאות שביקשו לסכל את הקמתה של המדינה היהודית. יצחק שדה לימד אותנו לחפש ולגבש תמיד את הפתרון על ידי חיפוש דרכי פעולה שהם ממוקדים למטרה, למשימה. הוא לימד אותנו לשאול איך מכריעים במערכה גם כאשר אין בידיך הכלים הנורמליים הדרושים לצבא סטנדרטי, סדיר, גדול, מלא באמצעים חדשים. יצחק נאבק להקמתו של כוח צבאי מגויס, כוח שיעמוד בכל מעט האחוזים מזמנו לפקודת ההנהגה הלאומית. חלומו התגשם והתאפשר ב-1941 משהוקם הפלמ"ח. אבל שוב נשאלה שאלה נוספת, כיצד בונים כוח צבאי בתנאי מחתרת? איך בונים כוח בהיעדר המשאבים הדרושים לכך? והפתרון שהוא מצא היה יחיד במינו, עבודה ואימונים. כך קמו היחידות ששאו לפקודה תמיד אנחנו. יצחק חיפש דרך מיוחדת לחינוך מפקדי הפלמ"ח וההגנה. הוא חיפש צעירים בעלי יוזמה, תושייה, סמכות. הוא עודד סגנון של מנהיגות המבוססת על משמעת צבאית קפדנית, אך משולבת בתרבות ובמסורת חלוצית. איננו יכולים לבדוק זאת, אבל אינני בטוח שאילו יצחק שדה היה עומד היום כמועמד במבחני הקבלה לבה"ד 1, אינני יודע אם הוא היה מתקבל. היום אין מבקשים בקצין הצעיר יצירתיות, מקוריות ונון קונפורמיזם. אלה היו תכונותיו של יצחק שדה. תרומה אחרת שלו, ולא פחות חשובה, הייתה בתחום הערכי-חינוכי. וזה לא מקרה שיצחק השקיע זמן רב כל כך, ועשה הרבה כל כך בשטח זה. במרכאות מסביב למדורה, לא היו רק קומזיץ וקפה. אלה היו בראש וראשונה סדרות חינוך. שדה ביקש לוחמים טובים, אבל הוא הבין שהלוחם הטוב אסור שיהיה רובוט, אסור שיחדל לרגע מלהיות אדם. אין לנו מפקדים שהשאירו אחריהם התבטאויות ציוניות ואנושיות רבות כל כך. הוא האיש ששם את הדגש על תואר הנשק, ואצלו לא נאמרו שתי מילים אלה עם מרכאות כפולות. את הציטטות כבר שמרנו ולא אחזור אליהן. אומר רק דבר אחד, דבריו אלה של יצחק שדה רק משכנעים אותנו עד כמה הוא חסר לנו היום.
ואנו סביר למדורה נספר על איש הפלמר ושמו דודו. איתנו הלך במסע הפרד, המפרדנו ציין בדודו. ובקוזיץ היה מזמר והולך איתנו. הייתה לו בלורית מגוזלת זהב, הייתה לו בצחוק בעיניים, ואין הגיפו בנות הצבא, צחקו עד לב השמיים. אך להורדה מן הלב לא יחלוק את עוגן החור שחרה. חשבו אז החבר'ה עבודו, לאן התגלגלת ירדודו. והנה הזק בבהם אחד, זרח על יריה של קיץ, ודודו חיבק את הסטני שביד, וחרש יצאנו בלילה. עם שחר הבאנו אותו מן הקרב, מן הפרוש צמרתו עד הרכיב. רק מי ששיקל אל הטוב ולאב, אותנו יוכל להביא. זקן. נתחיל קודם כל ממה הוא היה כועס. הוא היה אומר, לא למדינה הזאת פיללתי, לא זה מה שחשבתי שהדור שלי, חבריי הצעירים יותר, יגאל, רבין, שייקה שיושב פה איתנו, את זה יורישו לכם, לצעירים יותר. מדינה 64 שנה במצור, אבל קודם כל מצור חברתי, קודם כל נחישות ואחריות. לא זה עם מדינת ישראל, שחצי מדינה מטפלת בחצי השני. השיר, הסיפור הלחוטי, הוא היה אומר לי, בוא נסתובב בשכונות, בכל אלו שאין להם את ארוחת בוקר, שלא יצליחו להגיע לבית ספר בתחילת ספטמבר. זאת מדינה שהולכת ונגמרת. לא למדינה הזאת פיללתי. ומה אני הייתי משיב לו? תראה יצחק, תסתכל פה בשורה מצד שמאל, יושבת פה ורד הנינה שלך, לובשת את חולצה כחולה, חברת מחנות עולים, ויתרה על שנה מהחיים, דחתה את הגיוס בשנה ויוצאת לשנת שירות למען אותה חברה מופקרת שאתה כועס על ההימצאות של חברה כזאת בינינו. אז תהיה גאה במה שהיא עושה, וזה לא רק היא. תנועות הנוער הצמיחו את תנועות הבוגרים, והם אלו שחוללו את המאבק
על יוקר המחיה, על האפשרות פה לחיות, על האפשרות של צעירים להתברג לתוך החברה. יש לזה עתיד, יש מי שנאבק בשמחה. אבל שתי מילים אני רוצה שתדע, יצחק, שלקחנו איתנו חזק חזק מהדברים שלך, כתב בשבילנו, לא הכרנו אותך, כמו שציינו פה סולם של ערכים, זה תואר הנשק והריאות. אתה יכול להיות מאוד מאוד גאה בצהל, בהתנהלות של צהל, במאבק שלו על תואר הנשק. אתה יכול לראות אנשים צעירים, גם מתנועות הנוער, גם מתנועות חברתיות אחרות, הולכים ליחידות כמו חטיבת כפיר, מקום שכל הזמן נמצא בחיכוך עם אוכלוסייה כבושה, ושם כל רגע שואל את עצמו החייל במחסום או במרדף, מי אני, מה הזהות שלי, על מה אני נלחם ובמי אני יורה. אין יותר מקרי לידה מופקרים במחסומים. צהל עם השנים למד להתנהג ונאבק על דרכו, וזה התחיל ממך, מיצחק שדה. והמילה השנייה זה הריאות. יש כמה דוגמאות בשנים האחרונות זה בא לידי מימוש. אולי הדוגמה הגדולה ביותר בשנה האחרונה התרחשה. עם שלם חש לרגע תחושה של לכידות ושל ראות עם חזרתו של גלעד שליט הביתה. אתה, יצחק, חינכת אותנו לא לשיר חיילים בקרב, בוודאי אם הם חיים, ואנחנו עשינו את זה. תודה לך, יצחק. אמיר גלבוע. פעמים הרבה הוא בא בדמיוני בהתהלכו פה בין מתים, וידעתי משיר אחד ומשני ומשלישי שלא כתבתים, ותמיד עלה בהם חי בין החיים ומעולם לא בין המתים. הוא בא תמיד פשוט, אנושי, ואני ראיתי בא מלמעלה, גדול, גושי, מחייך וחי במלוא החושים. הוא בא תמיד כה פשוט, והיה כחשמל המכה לפתאום באור הנרות שבבית, שבצליף עלו אמו לאין חיץ. אני אהבתיו כל כך, כי לימדני אבי לאהוב הטובים והישרים המהלכים על פני ארץ בצלם ובדמות, והם בשמיים נשרים ושונאים למות. מעולם לא דיברנו על כך, אך בינינו קיים היה קשר סוד של המפליגים בימים הרחוקים מאוד לממש אגדות, לקשט בן את חדרנו. עכשיו הוא איננו, כי היה לאגדה שכזאת. שנה חלפו מאז מותו של מפקדנו, חברנו, אפשר לומר גם אבינו, יצחק, כמעט כמניין
שנותיו עד פטירתו, הוא נפטר בן 92, 60 שנה. ונאספים כאן, בין השאר בין הצעירים שבאו, וברוכים הבאים והבאות, גם שרידי דורנו, דור 48, שעליו כך סופר על ימר אלתרמן, שפעם לאלף שנים קם לעם דורותימו דור 48. ועכשיו בפרספקטיבה הזאת של חיים שלמים שחלפו מאז, שאני מערר ביצחק, שהגשתי איתו פעמים רבות כחבר פלמ"ח וגם כמשורר, חברתו הייתה בדבר דבר ומוזכר כאן, גם אנשי מלחמה ואנשי עבודה וגם אנשי הגות ושירה ותיאטרון. אני שואל את עצמי את השאלה שוודאי חברים נוספים שואלים, מה באמת הוא שינה בחיינו, הוא אישית? כי בתיאור של הקמת פלוגות המח"ט, הפלמ"ח, נאמר שהוא נדבק כמפקד כאחראי קצין המטה יצחק שין במאי 1941. אני הצטרפתי לפלוגה א' של הפלמ"ח בפיקודו של יגאל אלון שלושה חודשים אחר כך, עם סיום לימודיי בכדורי, ובמשך 8 שנים, עד 49, עד סוף מלחמת העצמאות, הייתי בתוך המחנה הזה. שאלה אותי פעם בתי הבכירה, אבא, שהיית בפלמ"ח כבר כתבת? אמרתי, כן, כתבתי כבר. היה לך חדר משלך? אמרתי, לא, לא היה לי חדר. גרנו בחבורות, באוהלים, בצריפים, או בעלייה של הרפתות בקיבוצים ועבדנו, והתפרנסנו מעבודה קשה. כל המיקוד המודרני של היום לא היה קיים אז. כשהיו קמים ב-4 בבוקר ויגרו לקצור טלטן לרפת, אז היו עומדים עם חרמשים. זה נראה כמו לפני 1,000 שנים. אבל תוך כדי כך נוצר דבר שהוא יחיד במינו, גם היום הוא יחיד במינו, א' משום זה מדובר בצבא מתנדבים. בצבא מתנדבים לא צריך במצדיקים ולא בתי משפט. והיו אנשים שלא יכלו לעמוד בנטל הזה של העבודה בקיבוצים, העולם בער, היהודים הושמדו, והם שאפו להילחם. למרות שרוב חיילי ישראל, ארץ ישראל בצבא הבריטי, עוד לא ילדו במצרים. והיו אנשים שהסתלקו, שפתאום מיטות עמדו ריקות, הממנים אמרו מה יהיה. לא מדובר בתופעה של בודדים. את הנאום הקצר ביותר בחיי שמעתי אז מיצחק שדה, כאשר 300 פלמ"חניקים נאספו במעיין חרוד, כמספר לוחמיו של גדעון השופט, ו... דיברו בפניו מתוך מרירות רבה על כך שאנחנו לא בחזית הקרב, אנחנו עובדים, לא לכך התכוונו. הוא שתק שעה ארוכה ולא דיבר. ואז מי ששמע את זה, ישמע את זה עוד פעם, הצעירים שנמצאים כאן, ישמע את זה אולי הפעם הראשונה, הוא דיבר, נשא נאום בין 8 שניות. יהיה לכם שעון של שניות, אתכם נבדוק את זה. הוא אמר, את הרובה הרוסי נוסע החייל הרוסי, את הרובה האנגלי נוסע החייל האנגלי. חברים, מי יישא את הרובה העברי? מבחינה פדגוגית הוא עשה את המעשה הנכון ביותר. הוא לא ניסה להרגיע ולרחם ולהשביע ולבקש. הוא הפך את התשובה לשאלה כלפי כל אחד מאיתנו. והכוח הזה נוצר, התחיל לבנות סגל בקורסים עם קפי במים, עם סיירים, פליים, מחלקה אווירית, מודיעין, המסתערבים, כאילו מדובר היה במיני מדינה בדרך.
ויצחק רוחו הייתה כמחנך. שלמה גזית הזכיר כאן את, את המדורה. הוא גם הרי כתב באלון הפלמ"ח את הפרקים מסביב למדורה. גם הקטע הזה, נוער שמע, למילים היה זה ערך עצום. הם פעלו בעוצמה בלתי נתפסת על בני דורנו. מה בעצם הוא עשה בתרבות הזאת? במקביל למבנה צבאי, בפלמ"ח היה ארגון צבאי למופת, בלי דרגות, עם אולי חולצה בחוץ וסנדלים, היה צבא ממושמע, הוא בנה, ואנחנו ירשנו את התפיסה הזאת, את תרבות המעגל, השירה בסיבור, אולי זה בא מתנועת הנוער, אבל התנועה הקיבוצית שאירחה אותנו, עוד חלק גדול גם בא מתוכנו, את הזמר ביחד. אבל עוד משהו חשוב ביותר, סביב המעגל הזה, בתוך המעגל הזה נוצרה תרבות שלמה שהנידחים ביותר שותפו בה. הם לא היו הדרג המשרת, הם היו בתוך החבורה ששמעה הרצאות, נפגשה עם מפקדים, ולימדו אותם להציג שאלות קשות ולצפות לתשובות אמת. זה מין סמינר רעיוני גדול שנמשך שנים. כן מאבק, לא מאבק, איזה מאבק. והיו ויכוחים גדולים אז בארץ. היו גם הרבה שירים ופרודיות. מלחמה פה דוקטורנו מתנהלת בלעדינו. ואם יהיה מאבק רצוף או מאבק צמוד. כי היו במחנה של תנועת העבודה שהייתה האם, אימנו הייתה, גם אנשים שהתנגדו למאבק החמוש. יצחק שדה היה בין האקטיביסטים. כמו דוקטור משה סנה שבנו נמצא איתנו עכשיו. חינוך זה לא אקט חד פעמי, זו זליגה מצמדת של פגישות, וגם הוא היה דרך להביא איתו לא פעם את רובינה, שהייתה קוראת שירה, ואת אלתרמן. לא אשכח שפעם אלתרמן בא לאחד מכנסי הלממים, האיש הזה מבושל בלבושו, לבוש חליפה שחורה מעונבת. שאלתי אותו, למה באת עם חליפה? הוא אמר, כי אני לא מכם. הוא לא רצה להופיע בסוודר שמחבק אותו, הוא אומר, הסוודר חיבקה מעורף. מנהג של אומן, של כבוד קצת מהפלמ"ח. היכולת הזאת לבנות במחתרת צבא אביונים, שבו סגל ואימונים, וג'וארייה האקדמיה הצבאית של הממ"מים, עם הסקרנות האינטלקטואלית ועם חוברות מערכות והוויכוחים, היו ויכוחים שנראים לנו כמו פלפול תלמודיסטי, כמו שיצחק רבין, זכרו לברכה, אמר, למה אנחנו מלמדים טען במקלע, להשים את המקלע, לשכב להכניס את המחסנית המורגלת של הברן, לדרוך ולהגיד מקלע מוכן. זה שתי פעולות שונות, שכיבה זה מצבי עירייה, וטעינה זה יכול להיות על שולחן או על מיטה או על הברכיים. על די, לא תתווכחו על הדברים האלה. או את עקרונות המלחמה למקף עם שולחן החול. ראו באמת את שרביט המחשל בידי חיילי צבא העליונים הזה. ולי גם צער אישית על אדם שמורכב כל כך. כשכתבתי את בלדה ליצחק שדה, חבר בגדוד העבודה וחזב בכביש ובפטיש ובכבישים, והרב אישה ועוד אישה ועוד אישה, ושלקחה האש בעמק בהרים, נהר האיש, חש האיש להגנה, נהר עם אקדחו, לכל מקום שבו יורים, עבר מסכנה לסכנה. הזכירו כאן את היציאה מהגדר. מדובר גם בגדר של קריית הנביאים. לא לספוג את האש אלא לצאת בערוב גזעון. עוד המטאפורה לדבר הרבה יותר עמוק, לא לשמרנות, תמיד למצוא פתרונות מהפכניים. כשדבר הזה עובר לדורות של חניכים, זה נספק בדמם ועובר אחר כך לצה"ל.
ומאוד התרגשתי בדברי האלוף שדיבר כאן, הרגשתי כאילו דורות מוסרים את הרובה זה לזה, כל עוד אין לנו ברירה אחרת, כמו את המקל וראש שליחים. במקום הזה, בגבעת ברנר, ברנר, שבשיבה למותו, כתב, שטרומפלדור כתב ברנר, כי אתה יוצא מן הכלל, הוא אומר, בסופו של הקטע, טרומפלדור, ובבוא שעת הניסיון הקשה, היעמוד איש איש מאיתנו, בשם יוסף טרומפלדור וחבריו, על שפתיו, במקום אשר יעד לו גורלו, הוא שואל, אני שמע את הקריאה הרוממה של הגיבור קרות הזרוע, טוב למות, סוף ציטוט, וברנר מסיים, אשרי מי שמת בהכרה זו ותל חי לברשותיו. ולאחר מלחמת יום הכיפורים, שהתחיל בארץ תהליך של דה-הרואיזציה, של אנטי-גיבורים, אמרו שברנר אמר, שטרומפלדור אמר לפני מותו, פלט קללה ברוסית, מסוג ההומור הזה. והמקום הזה שבו יצחק שדה, חניכו של ברנר, ברנר שכל כך השפיע עלינו, גדול סופרי העלייה השנייה, אבל על כל אחד מאיתנו השפיע, ויצחק שאהב ספרים, וכיבד שירה, ואהב משוררים, והיה מבלה בכסית. כל זה זכור לי גם כזיכרון אישי. אני חושב שהאיש הזה שיחק תפקיד מעל הפיתוח, אולי השגרית, תפקיד מכריע בחייו של כל פלמחניק ובחייה של האומה הזו שעדיין לוחמת על קיומה. הרוח עובר על עצר, עננים
בעלי האונו, נתן אלתרמן. עוד דברים, עוד דברים אחדים אליך, לפרידה ולסיום, עד יוגף שערך. שא תודה על הכל. לא הייתה לרעך רעות יקרה ומאירה משלך. המצבי, החלוץ, המפקד והרע, הצעיר וצלול עד אחרית ועד כלות. כך תנווה בזכרנו, אלוף נעוריה של אחת פרשות השחרור הגדולות. הנודד, עוף הבר, התוהה ותמוע, דמות פלאית, אך קרובה בחומה וחינה. את נשא ארונך, והעם שליווהו, אהבוך ולא אהבת חינם. שא תודה לב אמיץ ונשמה מסוערת, איש לוחם ובונה, בא נתיב עד תומו, ואשרי החקוק על לוח בחרת, גם בקרב רעב, גם בקרב עמו. לפני שנים רבות עלה מרוסיה איש צעיר בריא ומגודל, ייבש ביצות, חצב במחצבה, עבד בכביש, היה חבר בגדוד העבודה. היה הוא ספורטאי חזק, עמית שרירי, כשהרים פטיש יצא עשן. אהב סלעים, אהב פרחים וגם אהב שירים, אהב אישה ועוד אישה ועוד אישה, חבר בגדוד העבודה. והוא היה לאגדה, כשאחזה האש בעמק בהרים, הלך האיש להגנה. מיהר עם אקדחו לכל מקום שבו יורים, הלך מסכנה אל סכנה. לאור היום ובמחשך ובין צורים, מן המדבר ועד הים. ואחריו הלכו בחורים צעירים שקראו לו הזקן, כי הוא היה חבר בגדוד העבודה. והם הלכו רבים רבים, והם ישבו בלילה מסביב למדורה אשר הייתה לאש האוהבים. רכוב על ג'יפ כליל, דהר בסערה, שועט בדרך בוג'ה אל חפיר, ואחריו ממהרים הטנקים בחוריו, וכבר זקנו עולה ומאפיר. חבר בגדוד העבודה, השנות, הלכו אל ביתו ליד הים, הניח את חרבו בשקט בין הזיכרונות, אבל בזמר חי ולעולם, חבר בגדוד העבודה. והוא היה לאגדה, חבר בגדוד העבודה. Oh,
מתוך מצבה חיים גורי. בינינו, כאילו לא שכן קברים, והוא ביסורים, והוא באחריות למעשינו, והוא בחלומות ובלוחות הברית. וזוכרנו את יצחק שדה תפארת חייו ומפעלותיו. נזכור לטוב את מרגוט שדה מאייר, רעייתו חברת גבעת ברנר, התמונה כאן לצידו, שדמותה ועלילות חיי הראויות לסיפור והאגדה גם הן. משפחת שדה, בית גבעת ברנר ואגודת הדור הפלמ"ח, מודים לכל שהגיעו לכאן לזכור עמנו את הזקן ומורשתו. נודה גם לחברי גבעת ברנר שקראו, שרו וארגנו את הטקס לזכרו של יצחק שדה זיכרונו לברכה, אשר עשו זאת בנפש חפצה. תם הטקס, וכעת הציבור מוזמן למפגש רעים על קפה ועוגה במועדון החברים שלנו, ממש מתחת לחדר האוכל. תודה ולהתראות. אתה